מתכבד להזמין את עיתונאי חדשות 12 עמית סגל לשיחה אחד על אחד עם השר לשעבר זאב אלקין, סגן יושב ראש מפלגת תקווה חדשה. צהריים טובים לכולם. צהריים טובים, כבר לא חבר כנסת, עוד לא. צהריים טובים. סגן יושב ראש תקווה חדשה זאב אלקין. אני כרגע על תקן אזרח מודאג. אזרח מודאג, בדיוק. מיד נדבר על האזרח המודאג שבדרכו לכאן. מה השתבש בתכנון שלכם עכשיו מהמקום הרביעי בקרב המפלגות עם המגמה למטה? קודם כל, אני חושב שכדאי לראות את התמונה המלאה. אנחנו מפלגה חדשה שקמה רק לפני חודשיים. כל המפלגות שקמו במקביל איתנו עם הרבה רעש וצלצולים, אתה יודע שרובם לא הגיעו להירשם לוועדת הבחירות. אנחנו למעשה המפלגה החדשה היחידה שנמצאת חזק מאוד במרוץ הזה ומשחקת בליגה של הגדולים, עם תשתית שנבנתה מאפס ביותר מ-140 מקומות היום במדינת ישראל, עם ציבור גדול מאוד שתומך בנו. ולכן אני לא חושב שנכון לדבר על השפה של המשתבש. בקמפיינים יש עליות ויש מורדות. לא, אבל פה יש בעיקר מורדות. זאת אומרת, אני לא זוכר סקר... אני יכול להגיד לך, עמית, כשאני קיבלתי את ההחלטה שלי להתפטר ולהצטרף לגדעון, היינו 14 מנדטים בסקרים, לא היינו 20. עלינו, ירדנו, היינו 9, עכשיו חזרנו 10, 11. זה קמפיין, הוא משתנה. בסופו של דבר אנחנו עסוקים בלשכנע את הציבור הישראלי להביא שינוי שאנחנו מאמינים בו, ואנחנו שם. בסוף הציבור הוא זה שיכריע. תראה, אני חושב שאתה אורח כאן כל שנה בכנס הזה, ורוב השנים התקבלת במחיאות כפיים, מחיאות כפיים שקידמת את חוק החרם, מחיאות כפיים כשעמדת בראשות קואליציה ודחפת כל הזמן ימינה, מחיאות כפיים עם חוק הלאום. אבל הטקסטים שנשמעים מהמפלגה שלכם היום הם טקסטים של רק לא ביבי. לא נשאר שום דבר במפלגה שלכם חוץ מזה. זה ממש לא נכון. אתם מעדיפים לדבר איתנו, רק לא ביבי. אבל אנחנו מפלגה עם אידיאולוגיה מאוד מאוד ברורה. הרי אני מגיע לכנס הזה לא רק שיש בחירות. אני מגיע אליו כי אני מאמין באידיאולוגיה שהכנס הזה מסמן, גם לטובת ירושלים וגם לטובת ההתיישבות. ולכן אני פועל גם לטובת ההתיישבות, לא רק כשיש בחירות וצריך לסמן איזשהו וי. אז בוא תסביר לי, איך תקדם את ההתיישבות, איך תקדם את הרפורמות במערכת המשפט, כאשר השותפים שלכם לקואליציה הבאה הם לפיד וליברמן? איך? קודם כל, אתה הזכרת כרגע לא מהדברים שהצלחתי לקדם בשנים שאני הייתי בעשייה ציבורית. את חוק החרם, את חוק הלאום, את חוק משלם במקרה של ויתור הריבונות, ועוד ועוד ועוד. אני רוצה להזכיר לך באיזה קואליציות קידמתי את זה. הרי כשנתניהו היום מדבר על ימין על מלא, זו סיסמה יפה. אבל מה לעשות? לי יש עוד זיכרון. אני הוא זה שהוא שלח אותו להרכיב לו קואליציות החל מ-2009. וב-2009, כשהיה אפשר להרכיב ימין על מלא, הוא העדיף, בניגוד למה שאני המלצתי, לזרוק החוצה את האיחוד הלאומי ולקחת את אהוד ברק והפקיד בידיו את... רגע, יש לי מטרה שלא נזכיר את המילים נתניהו. בסדר? כי הרי בסוף המטרה שלכם לא, היא לנצח את נתניהו שהוא ילך הביתה. לא, אבל אתה שואל אותי, אתה שאלת אותי... לא, אבל ההבדל הוא כזה. אתם לכתחילה אומרים שאתם תרכיבו ממשלה בלי הליכוד, והמשמעות שלה זה שלפיד יהיה שותף, אם הוא בכלל לא יהיה ראש ממשלה, הוא יהיה שותף מגה-אסטרטגי בממשלה. שוב. למה שהוא יסכים לפסקת התגברות? שוב. אני הצלחתי לקדם אג'נדה ימנית, גם כשאהוד ברק היה מגה שותף עם תיק ביטחון ועם המון כוח בממשלה, ורבתי איתו והתווכחתי איתו, ובצורה נחושה השגנו לא מעט. אותו דבר היה כשיאיר לפיד היה בקואליציה, שוב, ב-2013, הוא היה מגה שותף. הליכוד אז, אחרי פירוק עם השותפות עם ליברמן, ירד ל-18 מנדטים. לפיד היה עם 19, יותר גדול מהליכוד. ועדיין ידענו לקדם דברים שאנחנו מאמינים בהם. אבל אני חושב שההבדל הוא כזה. אצלכם בתוך המפלגה יש אנשים שמתנגדים ליוזמות האלה. בני בגין אומר הבוקר ברדיו שבשנתיים הראשונות של הממשלה לא יקודם שום דבר בנושא המשפטי. וגם כאשר יקודם, בני בגין התנגד בחוק הלאום, במתכונתו הנוכחית הצביע נגדו. בני בגין נגד פסקת ההתגברות כמו שאתה תומך בה. נמנע, סליחה. תודה לה. נכון.
הוא לא תמך. איך זה מסתדר? למה לא שאלת אותי את השאלות האלה במשך עשור כשהייתי בסיעת הליכוד ובני בגין היה חבר בכיר בה כמעט בכל מערכות הבחירות? בני בגין זה בן אדם שמצד אחד הוא ימין מדיני מובהק, ואגב נעשה לו עוול גדול בשיח עליו כאיש שמאל. זה בן אדם שהתפטר מממשלת נתניהו בגלל הסכם חברון, זה בן אדם שהקים את האיחוד הלאומי בגלל התנגדות להסכם וי, אגב גם, אז גם יצחק שמיר עזב את הליכוד והלך אחריו במצב שהיה שם. זה בן אדם שהיה שר ראשון בממשלת נתניהו שחתם לי כשהחתמתי בניגוד לדעתו של נתניהו אנשים בסיעת הליכוד נגד הערכת הקפאה בתקופת אובמה, והשר הראשון שעז לצאת מול נתניהו ולחתום. אבל לגבי פסקת ההתגברות ורפורמות, עכשיו לגבי הנושא המשפטי, יש לי מחלוקת עם בני. בני יודע מה עמדת המפלגה, היא מאוד ברורה. אנחנו אגב אחת משתי... אגב, היא לא מאוד ברורה. פסקת ההתגברות שלכם היא מאוד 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 ברורה. אנחנו אחת משתי... יפעת שאשא ביטון הייתה בכולנו, שמה בלוק לכל יוזמה של... אנחנו אחת משתי מפלגות ששמו תוכנית משפטית ברורה על השולחן. אתה לא שומע תוכנית משפטית ברורה לא מנפתלי בנט ולא מהליכוד. אנחנו וסמוטריץ' זה היחידים ששמו תוכנית ברורה שמדברת על חוק יסוד החקיקה עם פסקת ההתגברות, על פיצול סמכויות יועץ משפטי לממשלה, על שימוע פומבי לשופטים בוועדה למינוי שופטים. כמו שגם בנושא של ההתיישבות אנחנו מאוד ברורים. אנחנו אומרים לא למדינה פלסטינית. תראה לי, הנה יתארח פה בנימין נתניהו אחריי, אני רוצה לשמוע שהוא יגיד סוף סוף לא למדינה פלסטינית. אתה לא שומע את זה ממנו כבר עשור. אז תשמע. בעצם אתה מצפה מאיתנו, מהבוחרים, לחשוב שיאיר לפיד הוא טמבל, או פרייר. לא. ואני אסביר למה. הוא יביא, יהיה עם יותר מנדט מכם, אבל לא יהיה ראש ממשלה, הוא יהיה עם יותר מנדט מכם, אבל אתם תנווטו את המדיניות. הוא אומר בראיון, במאמר לארץ, שאצלו לא תוסדר ההתיישבות הצעירה, יוקפאו המאחזים ועוד ועוד, וכמובן הצעדים נגד מערכת המשפט, אבל אתה אומר, אני אומר לכם, עזבו, אנחנו ננווט. אני לא, אני עמית, אני אומר שבסוף צריך לבדוק קבלות של אנשים. וגם גדעון סער וגם אני ועוד הרבה חברים ברשימה שלנו, זה אנשים שבאים בקבלות של עשייה בנושא הזה של ההתיישבות וההגנה על ערכי הימין. גם במציאות של קואליציות ומפלגות מרכז שמאל, שזה למעשה זאת הייתה המציאות מ-2009 עד היום, כמעט בלי יוצא מן הכלל. וכמו שידענו לעשות זה בעבר, נדע לעשות זה בעתיד. האם כל דבר שאנחנו רוצים ליישם נצליח? לא. אבל גם בעבר, לא כל דבר שאנחנו רצינו הצלחנו ליישם. פעמיים ניסו להוביל פה תהליך של פיצול סמכויות היועץ המשפטי לממשלה. פעם אחת יעקב נאמן זיכרונו לברכה, ופעם נוספת הילד שקט. מי מנע את זה? לא השותפים הקואליציוניים. מי שמנע את זה היה בנימין נתניהו, שלא נתן לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה. ולכן, אם אתה שואל אותי, האם אני מאמין, כגדעון סער, כראש ממשלה, שהיה מספיק עם עמוד שדרה להתנגד להתנתקות, למרות הלחצים של שרון, ולמרות שהוא היה יושב ראש קואליציה שלו, ואתה מכיר היטב מה זה כשיור קואליציה אומר לא לראש ממשלה. כשאני אמרתי לנתניהו לא בסיפור של הערכת הקפאה או בתמיכה בחוק ההסדרה, והוא פעמיים איים לפטר אותי, אני יודע כמה זה לא פשוט לעמוד בלחצים האלה. ולכן, בכל המבחנים שהיו, מבחינת ההתיישבות, מאז ועד היום, כשאתה רואה מה הייתה התגובה של גדעון ומה הייתה התגובה של נתניהו, התשובה מאוד מאוד ברורה, מי יותר חזק יודע לעמוד על האמת האידיאולוגית שלו. וזה יהיה גם בממשלה שנקים. והשותפים הטבעיים לאידיאולוגיה הזאת זה לפיד, מרב מיכאלי, אולי מרץ? לא, קודם כל, השותפים הטבעיים הם בראש וראשונה, זה שניים. אחד, זה נפתלי בנט, בהנחה שלבנט ונתניהו לא יהיה 61, כי אם יהיה להם 61, אני מעריך שבנט הולך עם נתניהו ומשלים לו ל-61, זה מחלוקת עמוקה שיש לנו עם ימינה, כי הוא בא בביקורת קטלנית על נתניהו, לא פחות מאיתנו, אבל בעת בבעת אומר, אבל אני גם לא פוסל לאיזשהו משחק כיסאות בממשלתו, ואנחנו פה חלוקים לחלוטין, אבל בהחלט ברגע שאין 61, הוא יכול ויהיה שותף בכיר בממשלה שנקים, זה יהיה גם יאיר לפיד, וגם מפלגות אחרות שישבו בעבר בממשלות נתניהו. מה אם בדיוק... מרץ לא. מרץ, אני לא רואה אותם בכלל יושבים, מתקרבים. לא, אבל אתה, כאמירה אידיאולוגית, אתה אומר, מרץ, אני אומר מאוד פשוט, אני מייצג מפלגה שהיא חושבת שצריך להיאבק בהחלטות של בית הדין בינלאומי בהאג ולא לתת להם לגיטימציה. לי יש טענה הפוכה. אני במשך תקופה ארוכה הצעתי לנתניהו לא להסתפק בתגובה פסיבית,
אלא ללכת ולהפעיל רחץ על בכירי רשות פלסטינית. תסתכל באיזה מציאות אנחנו. אנשים... טוב, עזוב את נתניהו, עזוב. לא, אבל אני מדבר איתך על האק. עמית, בסוף לא הכל פוליטיקה. הרי אתם רוצים להיות לא ביבי, אז בואו לא נדבר על הכל. אז אני רוצה לדבר מה צריך לעשות. אז עזוב, בואו נעשה ככה, בלי נתניהו. מרץ, אתה אומר כאן, הם בממשלה שלנו לא... אני מייצג פה קו שהוא אומר, לא רק... מה שאומר ניצן הורוביץ שמצדיק את ההחלטה בבית הלאומי בהאג. אני מייצג פה קו שאומר שמדינת ישראל היום מתנהלת בחולשה מול האיום הזה. אנחנו צריכים לייצר מצב שבכירים פלסטינים שאחראים על כל האירוע הזה של האג מאלף ועד תו ירגישו שגם הם משלמים מחיר. לא יכול להיות מצב שייצר בכיר ישראלי לא ובכיר פלסטיני. לא לכן ברור זה. שלא. לא אתה, יהיו. ברור okay, שמרץ לא יכולה להיות חלק מממשלה שמגינה באופן אקטיבי 100%. על חיילי צה"ל וקציניו בצורה כפי שאני מציע, לא שלחת אליהם סגר סער פטין מולה לבקש סיוע בבחירות, אלא מבהירה לבחירים פלסטינים שברגע שיעצר בחיר ישראלי ראשון, יעצרו בחירים פלסטינים. ושאלה לסיום, רם, אתם תסכימו להתאמך בהם מבחוץ? הם דפוסים על ידי נתניהו, אין בכלל אופציה כזאת. לא, אבל אם הם באים, הם מביאים נכונות גם לעשות. הרי כולם יודעים, זה חלק, זה בדיוק אותה חצייה של קווים אדומים שאני מדבר עליהם, שבדיוק במקביל בהחלטה בהאג שולחים סגן שר לבקש סיוע מבחירי עכשיו בבחירות. אז רם לא. וזה שיתוף פעולה של נתניהו ורם, שהיא מפלגה שמייצגת תנועה אסלאמית, תנועת אחות של חמאס, זה שוב חצייה של קווים אדומים, שאנחנו באופן מאוד מאוד ברור, אנחנו לא שם, הרי בדיוק אנחנו באים לבוחר עם תפיסה מאוד מאוד ברורה. אנחנו מפלגת ימין מרכז עם אידיאולוגיה מאוד ברורה שאומרת דברים ברורים מה תעשה בתחום ההתיישבות, שאומרת ומדברת על התנגדות למדינה פלסטינית, שבאה עם תוכנית בתחום משפט, שבאה עם תוכנית בתחום של ביטחון פנים והתמודדות עם היעדר ריבונות היום בתוך שטח ריבוני במדינת ישראל בדרום ובצפון ביישובים של המגזר הערבי, עם תוכנית סדורה של ימין מרכז אמיתי שאומר מה הוא עושה, בא עם קבלות שעשייה וגם מתכוון לעשות את זה. שאלה אחרונה. כשאתה מסתובב היום ליד ליכודניקים, אתה מרגיש את הכעס שלהם עליך? זו שאלה מרתקת. מצד אחד, אתה רואה תופעות נוראיות מהסוג שראינו אתמול בערב. כשבאופן מאורגן, הרי זה לא קרה מעצמו, ראיתי שם את כל רמת ההתארגנות, אני מכיר את הלוגיסטיקה שתמיד עומדת מאחרי זה, באופן מאורגן, נתניהו שולח בריונים, חלקם רעולי פנים, אז מן הסתם הם יודעים שהם לא הולכים למשימה תמימה, אתה לא מופיע רעול פנים אם אתה חושב שהכל תעשה בסדר. למעשה תקפים בבריונות את הפעילים שלנו, מנסים לפוצץ כנס, זורקים דברים, בן אדם נפגע, דבר חמור מאוד. האם אירועים כאלה יכולים לקרות? כן, ראינו שזה קרה, למרות שגם זה חצייה של כל הקווים האדומים. אבל מצד שני, יש תופעה הפוכה שהיא מדהימה. אני מסתובב הרבה עכשיו בערים ליכודיות. ניגשים אליי הרבה מאוד אנשים, וחלקם אומרים דבר שהוא טוב לנו פוליטית, אבל עצוב לי כמי שעלה לארץ מברית המעצות. הם אומרים לי, אל תשימו לב לסקרים. אנחנו הולכים להצביע שר, למרות שכל השנים הצבענו ליכוד, כי אנחנו מבינים שצריך שינוי, אבל בסקרים אנחנו אומרים ליכוד, כי אנחנו לא יודעים של מי הסקר. זה מתקזז עם השקרנים של הצד השני שראינו. עכשיו, יותר מזה, אני היום מכיר רשימה לא קטנה, שראשי סניפים של הליכוד וראשי ערים של הליכוד, מה שנקרא רשימה שמורה במערכת, שבארבע עיניים אומרים לי, אני מנהל קמפיין כלפי חוץ לטובת הליכוד, אבל אני בקלפי שם גדעון סער, כי אתם צורקים שצריך לשנות. והמציאות הזאת בשבילי היא מציאות עצובה. כי אני זוכר, כשהתחלתי ללמוד עברית במחתרת יהודית בברית המעצות, אני זוכר, אמרו לי אז, אל תספר אפילו להורים שלך, הייתי תלמיד תיכון בן 15, אל תספר אפילו להורים שלך שאתה לומד עברית, כי צריך להסתיר את זה. המציאות שבה הגענו היום, שבמדינת ישראל אנשים פוחדים להגיד מה הם חושבים, אני חושב שזו מציאות מאוד בעייתית וצריך לשנות את החזרה, שבה כל אחד מאיתנו הולך עם משהו מאמין, ולא מפחד להגיד את זה ברבים, גם אם בסופו של דבר מישהו תוקף אותו על זה. סגן יושב ראש תקווה חדשה, אזרח מודאג, זאב אלקין, תודה רבה לך. תודה רבה.